אי אפשר להפסיק בלי לדבר על פרשת לבון. בן גוריון פרש בשנת 1953, בשיא שלטונו, לשדה בוקר עם פולחן שלם, עם צריף בשדה בוקר. אף אחד לא לגמרי הבין מדוע הוא עושה את זה, עד היום זה לא כל כך ברור, אבל השאיר אחריו שדה מוקשים. מינה את שר הביטחון, את פנחס לבון, שהיה ההפך המוחלט ממערכת הביטחון. היה שייך לאגף השמאלי של מפא"י, אנטי-מיליטריסט, עד אז, שהפך בן לילה למיליטריסט משוגע. מינה את הרמטכ"ל, את משה דיין, ששנא את לבון, ולסגן שר הביטחון את שמעון פרס, ששנא את שניהם. והצמרת הזאת, כל השלושה שנאו אחד את השני, אבל שלושתם שנאו עוד יותר את ראש הממשלה, משה שרת. באותה תקופה היה תא ריגול במצרים, שהוקם על ידי איש מודיעין ישראלי מיהודים מצריים צעירים, שזאת הייתה שערורייה בפני עצמה. אתה למעשה סיכנת את כל יהודי מצרים על ידי כך שאתה מקים תא ריגול ישראלי מתוך בני המקום. אבל זה היה שכב בשקט תא ריגול. ואז ב-1954 הוחלט כחלק הייתה התקרבות בגמל עבד אל-נאצר והאמריקאים. עבד אל-נאצר כאמור בהתחלה מאוד לא היה ברור מהו בדיוק. אני חושב שגם לו עצמו לא היה ברור. הוא גישש, היה קצין צבא, מה פתאום? פתאום הוא שליט של מדינה. הוא גישש גם בעניין ישראל, גם בעניין המערב-מזרח והכל. אז האמריקאים, הוא מצא חן בעיני האמריקאים, והתחיל איזשהו פלירט ביניהם, וזה מאוד מאוד הדאיג את בן גוריון ואנשיו, ואת שרת. בניגוד לאגדה, בין בן גוריון ושרת לא היו חילוקי דעות אמיתיים לעומק. ושרת פשוט ידע ערבית והיה יותר מושרש במציאות הערבית מאשר בן גוריון. ואז למישהו, לא ברור לי מי בדיוק, היה רעיון גאוני. יש לנו אנשים במצרים, מחתרת ישראלית, בואו נגיד לה להניח פצצות בכל מיני מוסדות אמריקאים ואנגלים בקהיר, ונטען שזה מחתרת מצרית אנטי-אמריקאית, ואז האמריקאים התרכזו והקשר בין אמריקה ונאצר התרופף. רעיון די אידיוטי.